ורד, אני מאמן ומדריכת משפחות אומנה במרכז הישראלי לכלבי נחייה. איתי, רודני, גור בן 10 שבועות, שבקרוב יהיה גם כלב נחייה. היום אני רוצה לדבר איתכם על נזקים והרס בבית. גורים, כחלק מההתפתחות שלהם, מתקשרים עם העולם דרך הפה. ולכן, יש לי כמה טיפים בשבילכם. טיפ ראשון, הוא לסדר ולארגן את הבית בצורה טובה ונוחה לכלב, בשביל שלא יעשה נזקים. אני מארגנת ומקפלת את השטיח, להכניס את הנעליים לארונות, שלא יהיו דברים מפוזרים על הרצפה. טיפ שני, להשאיר הרבה צעצועים מפוזרים מכל מיני מרקמים בשביל שהכלב כאשר ירצה ללוס משהו, ימצא משהו זמין וילס אותו. טיפ שלישי, חשוב שההשגחה תהיה מקסימלית ושהכלב תמיד יהיה בסביבה שלי. אם אני עסוקה או מתקלחת, הכלב יכול לחכות או בתא הטסה או בגדר גורים, שם הוא במקום הכי בטוח גם לו וגם לסביבה. כלל רביעי, תזכרו שכשהכלב עייף הוא לא יעשה נזקים, ולכן האחריות שלכם היא להוציא אותו ולהוציא לו אנרגיה כמו שצריך בשביל שהוא יתנהג יפה כמו רודני. זכרו, במידה ויש נזק בבית, אין לכעוס על הכלב. האחריות היא שלנו לשמור על הבית מסודר ומאורגן בשביל שהכלב לא יעשה נזקים. זהו תהליך שלוקח זמן וצריכים להיות סבלנים. היציאה ממנו היא הדרגתית, ובסופו של דבר הכלב ילמד להתנהג נכון אם תתמידו בכל הכללים. תודה רבה, ושיהיה לכם בהצלחה בגידול הגור שלכם.